ערב טוב. טוב לראות אתכם. מרגש. אני רוצה לברך את בוגרי התוכנית, מחזור הראשון והמחזור השני. אני חושבת שזכינו להשתתף בתוכנית מדהימה כזו, להכיר אנשים מדהימים. וזה איזה מין סיכום, שזה עוד יותר מרגש. העלינו נושאים מעניינים, התפלמסנו, צעקנו, רבנו, הסכמנו, לא הסכמנו. ולבסוף נדבר, והנושא הערב, תקשורת שלום במציאות של סכסוך, האם עיתונות שלום חשובה במציאות פוליטית חברתית בישראל, והשאלה הנוספת שעולה בפנינו זה, האם התקשורת הישראלית בשלה לאמץ אותה בהקשר של סיקור הסכסוך, ולנושא המעניין הזה שלא ברור מאליו שאנחנו מתכנסים בערב הזה לשוחח בנושא הזה, אני מזמינה לדסקס איתי שני אנשים מדהימים, כבוד גדול לשבת לצידם. ז'נאן בסול, עיתונאית עצמאית, לשעבר כתבת הארץ ודה מרקר. בבקשה. וניר חסון, כתב הארץ בירושלים. ברוכים הבאים. אז לשם ההתחלה, זאת השאלה שעומדת בפנינו, זה נושא הערב, וכדי שנגדיר את מרחב הנושא, מהי עיתונות שלום בעיניכם, ומהי עיתונות מלחמה בעיניכם? אותה שאלה בהקשר של ישראל, איך אתם יכולים לפרשן לנו את המושג הזה? שאלה לשניכם. עם דוגמאות לקוניות, אנחנו נשמח. היי, ערב טוב. התכתבנו קצת אתמול, ואז כתבת לי על הנושאים, ועניתי שאני לא כל כך מבין מה זו עיתונות שלום. ביום שישי האחרון, הארץ פרסם, אור קשתי פרסם, שנסגר המרכז למחקרי שלום באוניברסיטת תל אביב. האוניברסיטה החליטה לסגור אותו ככה בהחלטה של רגע. וכשראיתי את הכותרת בעמוד הראשון ביום שישי, אמרתי, נו, בסדר. אז גם מבחינתי זה יכול להיות המרכז לחקר הבאמים, או דרקונים, או עוד כל מיני דברים שלא קיימים. זאת אומרת, מה החשיבות בלדבר על שלום כשהוא לא קיים? הוא לא קיים בשיח הישראלי, הוא לא קיים במציאות הישראלית. בניגוד לעבר, אין דיון אמיתי על איזשהו עתיד של שלום, אין מסע ומתן מדיני, אין, זאת אומרת, עכשיו עיתונות, בכל שיעור מלמדים אותנו, בשיעור הראשון של עיתונות, מלמדים אותנו שעיתונות עוסקת במה שמעניין וחשוב. וצריך להודות שנושא השלום בישראל היום הוא לא מעניין ולא כך חשוב, כי הוא לא, פשוט לא קורה, הוא לא קיים. מה שכן חשוב ומעניין לדעתי, זה נושאים אחרים, זה כיבוש, זה שוויון, זה זכויות אדם. זה הנושאים שמציקים ומחרבים את חייהם של מיליוני אנשים שחיים פה לידינו ואיתנו, ובזה עיתונות צריכה להתעסק. אז לשאלה הראשונה של מהי עיתונות שלום, התשובה שלי שאני לא באמת מבין ואני גם לא רואה איזשהו צורך. עכשיו, במשך שנים באמת, ועיתון הארץ התמחה בזה, היה דיון מאוד מעמיק לגבי הסדרי שלום עתידיים, ויש לנו אין ספור כותרות ראשיות הצעה אמריקאית כזו, הצעה פלסטינית אחרת, בגבולות כאלה, גבולות אחרים, האם הקמת ההתנחלות X תגרום אחת ולתמיד באופן סופי ומוחלט לסיומו של פתרון שתי המדינות, האם הקמת התנחלות Y תעשה את זה, האם סלילת הכביש הזה תעביר אותנו אל מעבר לאופק של שתי המדינות אינן אפשריות יותר. זאת אומרת, עסקנו בזה שנים והפסקנו לעסוק בזה. זאת אומרת, עד היום אני עדיין מקבל משלום עכשיו עם כל מיני גופים אחרים, כל מיני הודעות לעיתונות שאושרו 300 יחידות דיור בפסגת זאב או במעלה אדומים או אני לא יודע איפה,
וזה כאילו סיפור נורא חשוב, כי זה הרחבת ההתנחלויות. עכשיו, מה זה באמת חשוב אם ממילא זה לא על הפרק, אם ממילא ממשלת ישראל בכלל לא, זאת אומרת, אין אפילו פקיד זוטר בממשלה הישראלית שמסתכל על הדבר הזה, או שבוחן את העתיד הזה, את הסנריונים האלה העתידיים. אז אני חושב שבצדק הפסקנו, קצת הפסקנו לעסוק בזה והפסקנו לדבר על זה, כי חשוב יותר לדבר על הכאן ועל העכשיו. אני לא אומר שלא צריך לדבר ולא צריך לדמיין את העתיד ואפשרויות אחרות, אבל צריך שזה יהיה רלוונטי, צריך שזה יהיה רלוונטי לאנשים שחיים פה. ואני חושב, אני באמת, רוב ימי העבודה שלי אני מבלה במזרח ירושלים, ואני מדבר עם פלסטינים, ופלסטינים לא אומרים יותר, כמעט ולא, אוקיי? אנחנו פלסטינים בירושלים, אוקיי, אני מסייג, אני לא יודע לגבי הגדה המערבית ועזה, אבל הם לא כל כך מדברים על שתי מדינות לשתי עמים, על, על, על דאולת פלסטין, על אל-קודס בירת פלסטין, או כל מיני דברים כאלו. הם כן ידברו על אל-אקסה, הם ידברו על הריסת הבתים, הם ידברו על האלימות המשטרתית, הם ידברו על, על המתנחלים שגרים בתוך השכונות ומפרים להם מאוד, הם ידברו על אפליה ועל גזענות ועל אלף ואחד נושאים, אבל אף אחד כבר לא מדמיין ואף אחד כבר לא מסרטט את העתיד הזה. לכן בתור עיתונות אני חושב שחשוב להקשיב לאנשים וללכת איתם ולא לנסות לסרטט איזשהם עתידים כאלו ואחרים. זאת אומרת, בעיניך תקשורת שלום, כשאתה רואה את המושג הזה, כשאתה קורא אותו, זה מתקבל אצלך בתחושה פנימית כשיח על הסכם. זאת אומרת, זה בהכרח שיח על הסכם, על גבולות, כי מאפיינים של תקשורת שלום בתיאוריה זה דווקא לא בהכרח השיח הצבאי, כן? לא בהכרח השיח על גבולות. זה יותר להעניק מאפיינים של הומניזציה, שיח אזרחי, שיח של ווין ווין על הצדדים. זה לא בהכרח. יכול להיות אנחנו גם צריכים קצת להתנתק מעניין לא, של אז שיח סכסוך. אז אני מסכים, יכול להיות שהבעיה איתי, יכול להיות שהבעיה במונח, אבל המונח הזה, עיתונות שלום, נקשר מיידית למונח המגונה תעשיית השלום, של אנשים שנוסעים לכל מיני כנסים באירופה במשלחות משותפות, ישראלים ופלסטינים, ומדברים על כל מיני הסכמי ז'נבה כאלו ואחרים, וזה לא רלוונטי. זאת אומרת, כאילו אני נורא לא מתחבר לזה, כי באמת זה לא קשור למה שאני עושה ביום יום. זה לא, את יודעת, עכשיו, הבוקר קיבלתי מייל מאיזושהי קבוצת מנהיגים יהודים אמריקאים שרוצים לקדם את הסכם שתי המדינות, והם רוצים להתייעץ איתי לגבי חלוקת ירושלים. עכשיו, כאילו, מי שמכיר את ירושלים, מי שמכיר את הירושלמי, מבין שכאילו אין כבר על מה לדבר. זאת אומרת, זה לא משהו שעומד על הפרק, וזה לא משהו שיעמוד על הפרק לעולם יותר. לא במובן שבו דמיינו את זה מ-67 ועד ביבי נתניהו בערך. אז זה הקישור שהיה לי בראש. שוב, אני מקבל את התיקון שלך, יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שהכוונה לדברים אחרים, אבל כשאמרת לי עיתונות שלום, זה מה שעלה לי בראש. מעולה. ז'נן? קודם כל, דברים שאני אומר מאוד מאוד מדכאים, ומדבר ברמה כזו או אחרת, למרות שהם גם מאוד מציאותיים. אני רואה עיתונות שלום לא רק כמשהו שמותאם או מסונכרן להלך הרוח לגבי הסדרה או שלום או הסכם שלום, או כל המונחים האלה שאנחנו שומעים יותר, אנחנו כבר לא שומעים שלום, אנחנו שומעים יותר הסדרה וכל העניינים האלה. אני מכוח הניסיון שלי בעיתונות הישראלית הממוסדת, הוא שיש הימנעות מלדבר על האנשים שהם נחשבים בעין הישראלית כאל אויב, כאל בני אדם לכל דבר. אנחנו שומעים בתקשורת הישראלית על הערבים, שהם יכולים להיות הפלסטינים, אזרחי הגדה או עזה, או הפלסטינים אזרחי ישראל, שתמיד גם מכנים אותם בשם ערבים ישראלים, או ערבי ישראל, מבלי להיכנס לדקויות ולאופן שבו האנשים האלה חיים את החיים שלהם, אלא הם מגדירים אותם מראש באופן שכל
הממסד הזה שמחפש הסדרה או אי הסדרה, מבקש מראש את האזרחים הישראלים לחשוב עליהם. וזאת בעיניי אחת הכשלים של העיתונות הישראלית של ימינו, שהיא בעצם מאוד פעמים, הרבה פעמים גם מדבררת את הממסד, במקום להרער עליו, במקום להגיד אנחנו רוצים לראות את הדברים אחרת וגם להציג את הדברים אחרת גם לאזרח, אלא בעצם היא פשוט הולכת לפי אותו הלך רוח, וזה מה שהיא עושה. יכול להיות שהארץ זה באמת מקום שהוא שונה, כי גם האידיאולוגיה שלו שונה וגם האנשים שעובדים בו הם גם קצת שונים, אבל הארץ הוא לא העיתון היחיד במדינה, והוא גם לא העיתון הכי נקרא במדינה ולא העיתון הכי אהוד במדינה. זאת אומרת, זה גם מסגרת. מסגרת, אבל היא גם לא כל כך משקפת את הלך הרוח הישראלי באופן כללי, או הלך הרוח הישראלי העיתונאי. אני מאוד עוקבת אחרי כלי התקשורת הישראלים, ולפעמים זה גם מביך אותי בתור עיתונאית, גם שהעיתונאים פשוט, איך אומרים, הם פשוט מסתנכרנים לכל המסרים שביבי רוצה להעביר, המסרים שתמיד אנחנו שומעים אותם שאנחנו שומעים אותם בדוברים של הממשלה, אנחנו פשוט שומעים אותם חוזרים על עצמם בתקשורת עצמה. וזה בעיניי אחד הדברים שכן מחבלים במה שנקרא העיתונות השלום. כי בעצם כשאין לך עיתונות נושכת ומערערת על הדבר, ורוצה לחקור ולהבין מה עומד מאחורי כל הסיפורים האנושיים שיש לנו במקום המאוד עשיר הזה, אז בעצם זה כן תוקע קצת איזשהו מסמר בתהליך הזה. אז אנחנו ממשיכים לדבר על מלחמה, אנחנו ממשיכים לדבר על שני עמים שהם אויבים ועל שני אנשים שהם פשוט דיכוטומיה מוחלטת וניגודים אחד לשני. וכשאת מסתכלת אחרי ההגדרה הזאת, אפרופו תקשורת שלום, איך אפשר להגדיר אותה אחרת, כן? ואת מסתכלת על במת העיתונאים, יש יוצא מן הכלל בממה הישראלית מבחינתך? את מזהה איזה שהם זרקורים כאלה? את יכולה להביא דוגמאות? אני מזהה, לצערי, אף פעם לא מבינה אם זה זרקור באופן כללי או רק זה הפיד הפרטי שלי בטוויטר ובפייסבוק ושאני סתם חיה בבועה. יש פה ושם, אבל לרוב אני ממש ממש מעט רואה עיתונאים שאני רואה ואומרת וואו, זה באמת עבודה עיתונאית טובה או עבודה עיתונאית אובייקטיבית, ולא משהו שפשוט כותב מתוך הפחד הישראלי והחרדה היהודית והישראלית הזאת, שלא משנה כמה רוב ומכמה מתעלילים הם בפלסטינים, עדיין חושבים על עצמם מיעוט נרדף. אני רואה את זה כל הזמן, בין אם זה בעיתונים שגם הם חושבים על עצמם שהם עיתונאים שמאלנים, אבל השמרנות הציונית הזאת והנאמנות לערכים הציונים והנאמנות גם להגמוניה הצבאית שיש בארץ, זה משהו שהוא מאוד מאוד נראה לעין, ואני רואה אותו בין אם בכתבות, בין אם גם בפוסטים הפרטיים, הם בפייסבוק ובין אם הם בטוויטר. יכול להיות שזה בגלל שהעמודות שלי הן שמאלניות קיצוניות או משהו מהסוג הזה, אבל אני חושבת שזה גם מביע על איזשהו משהו שיש תמיד פחד לצאת בוגד, כמו שראינו בכתבה שהקרנתם קודם, לצאת לא פטריוט מספיק, לצאת מערער יותר מדי על החלום הציוני ועל התגשמות מדינת היהודים שהם תמיד היו עם נרדף. מדכא לא פחות. לא באנו ליהנות. אגב, זה מביא אותי לשאלה, האם כדי לעשות עיתונות משקפת, מחדדת סיפורים אישיים, מביאה דוגמאות מהחיים, מהמציאות, בהכרח צריך להיות עיתונות שמאלנית? אני לא אוהבת את המונח הזה, עיתונות שמאלנית. אני חושבת שהעיתונות הישראלית היא בעיקר לוקה בדיברסיטי. יש לנו את אותם עיתונאים, אותם פנים, אותם שיבוטים גלצניקים או שיבוטים של המחנה, עם כמה יוצאים מן הכלל שבאמת אפשר למנות אותם בפינצטה. אני חושבת שזאת אחת הבעיות. כשיש לך, אני נראה לי העיתונית הפלסטינית היחידה והראשונה שכתבה בעיתון ישראלי, לא על ענייני ערבים או ענייני צפון או ענייני פלסטינים, whatever. זאת בעיה. כי בסופו של דבר, מה שאני רואה בטלוויזיה או בעיתון, זה מה שהישראלי הממוצע רואה, ואני לא רואה מישהו שמגיע מבחוץ ומערער על התפיסה הזאת, או שמביא תמונה שהיא אחרת. אני חייבת גם להגיד שדוברי רוסית בדרך כלל, אם הם עיתונאים, אז זה יהיה בהכרח בענייני עלייה, ולא בהכרח. זאת אומרת, אם אני מזרחנית, אז בהכרח ישאלו אותי, מה פתאום? אבל את רוסייה. נכון. אז זה מאפיין. אני יכולה להזדהות באמת עם זה. זה לא רק חסר פלסטינים, זה גם חסר אתיופים, זה חסר מזרחים, יש יותר בשנים האחרונות, אבל זה באמת, יש מחסור
בפרספקטיבה שהיא לא הישראלי הממוצע, שעשה את כל המסלול הישראלי הקבוע של בית ספר, צבא, אוניברסיטה, whatever. שלא לדבר על יוצאי גלץ בעצמם, שהם פשוט, מה לעשות, הם נשארים חיילים לכל החיים, אז הם משנים תפקיד, אם יוצאים מלהיות חייל בגלץ, הם יכולים להיות חייל בעיתון או בתחנת, לא יודע, תחנת רדיו, תחנת טלוויזיה אחרת. וזה גם בעיה. וזה בעצם עוד יותר מגביל את השכבות האחרות שיש לנו בחברה הישראלית, בין אם זה ערבים, אתיופים וכן הלאה. ניר, עמדתך נדרשת פה. אני חושב שזה אפילו יותר חמור מזה, כי אני חושב שהחלוקה הזהותית הזאת היא נכונה. זאת אומרת, גם עיתונאי חרדי בדרך כלל לכתוב על החברה החרדית וכן הלאה. אבל זה אפילו יותר גרוע מזה, כי אני חושב שלעיתונות הישראלית יש בעיה של, קצת דיברת על זה, של תבניות. זאת אומרת, אנחנו כותבים באיזשהן תבניות מאוד מובנות, ואנחנו מתקשים להשתחרר מהם, וזה נכון במידה מסוימת גם לארץ, תודה לאל פחות. זה בעיקר נוגע לארץ, עם כל הכבוד והשכבות. לא, אוקיי, אז אני אשמח לדוגמאות. יש שני כתבים לענייני, שני כתבים ערבים לענייני ערבים בארץ. לא, אני לא דיברתי על כתבים ש... זאת אומרת, על התפקיד שממלאים כתבים ערבים או כתבים חרדים או כתבים ש... אוקיי, זה אני מסכים. אבל אני מדבר על תבניות כתיבה. פלסטינים יכולים לשמש באחד משני התפקידים שלהם בסיפורים בעיתונות הישראלית. או שהם האויב האכזר וחסר הרחמים, וזה לא משנה מה הוא עושה, אם הוא הולך לבית הדין בהאג או אם הוא מבצע... פיגוע שהוא לא פיגוע או איזה ניסיון התאבדות כזה, suicide by cop, או שהוא מבצע, לא משנה מה הוא עושה, הוא בתוך התבנית הזאת. או שהוא קורבן חסר אונים לחלוטין למערכת שמדכאת אותו. זה למשל תבנית של הארץ. זאת אומרת, פלסטיני הוא קורבן ואין לו שום יכולת להתגונן אל מול הקורבנות הזו. וגם כשהוא רוצח את אחותה על רקע מה שנקרא כבוד המשפחה, אנחנו לא נלך ונבקר אותו, כי הוא קורבן והוא תחת כיבוש, בדיוק, אז מותר. בדיוק, זאת אומרת, אנחנו לא רואים את הניואנסים, אנחנו לא נכנסים לתוך החברה הפלסטינית ושואלים מה בעצם קורה שם בפנים, אלא אנחנו מסתכלים על הכל מבחוץ, ואוקיי, אז הפלסטיני או שהוא קורבן, או שהוא אלים בצורה בלתי מוסברת, חסרת היגיון, חסרת שורשים, חסרת רקע. זאת אומרת, אין רקע של כיבוש, אין רקע של אלימות, אין רקע, זה איזשהו פרץ חייתי כזה שמתפוצץ מדי פעם. ואני חושב שזו בעיה אפילו יותר עמוקה מאשר מי כותב את הידיעה ומה הרקע של אותו כותב ידיעה, כי אני מכיר עיתונאים שצריכו לצאת מהרקע שלהם ולכתוב במקומות אחרים, זאת אומרת, לכתוב ממקום אחר. אז אני חושב שהבעיה היא יותר עמוקה, היא בעיה של איזשהו, איך התקשורת הישראלית, איך כלי התקשורת הישראלית תופסים את עצמם, איך הם תופסים את תפקידם, והרבה פעמים הם תופסים את תפקידם, בטח כשזה נוגע לסכסוך, כחלק מהמדינה, כחלק מהממסד שצריך, תודה, מהממסד שצריך לשרת את המטרה, והיא המלחמה, והיא הגיוס, והיא מה שזה לא יהיה. תראו את הדוגמאות ביומיים האחרונים מהכותרות של ידיעות אחרונות על מה שקרה בהאג. זאת אומרת, כותרות שהן לא מקצועיות, אין להן שום קשר למה שיש בהחלטה, למה שיש במסמך, אבל הן משרתות את המטרה הזאת. זאת אומרת, ואחד הכתבים, אני לא זוכר מוויינט, אני חושב, אפילו הודיע שכתב בטוויטר, שהוא פנה לשר החוץ והודיע לו שהוא מוכן להירתם לטובת מכונת ההסברה הישראלית ולעמוד לצד המדינה כדי להדוף את האשמות האנטישמיות של האג. וזה עיתונאי שנחשב שמאלני, אני חושב. כן, זה אטילה משהו. אטילה, כן. שזו אמירה מדהימה בעיניי מצד עיתונאי. וזה זיקוק הבעיה. זאת אומרת, איפה אני עומד כעיתונאי?
אז זה טוב שאתם מביאים את השיח לדוגמאות, כי כדי באמת להנחית קצת את העניין של התיאוריה הזאת, נדבר קצת על הדוגמאות מהניסיון האישי שלכם, ונתחיל עם ז'נאן. ברעיון למעיין נחום שחל בדצמבר 2018, את אומרת, אנחנו דור שלישי לנגבה, לא חווינו אותה בעצמנו, והמאבק שלנו הוא גם לא להתעסק רק בפוליטיקה וזהויות ומלחמות, אלא גם בקיום. אנחנו חיים, לומדים, מתאהבים, מתאכזבים. ומה היא, אם לא עיתונות שלום, השורות האלה? ואת מזכירה את מחמוד דרוויש כדוגמה למישהו שעבר, מה שנקרא, אני כותב על המאבק הלאומי, על נגבה, על המולדת, למישהו שכותב על אהבה, על טבע, ועל זה נרדף. הוא אפילו פרסם שיר בשם תעלומת רצח, ובו הוא אומר שרוצחים עושים לו רצח אופי, על זה שהוא הפסיק לכתוב על, על הסכסוך או על הסוגיה הפלסטינית. אני לא חושבת שהוא עבר, אני חושבת שהוא התבגר. ורגע, אני רק רוצה לשאול אותך משהו בנושא הזה, ותוכלי באמת להרחיב, כי זה מאוד מעניין. מה שמעניין אותי זה העניין, את עיתונאית ומתרגמת. אז השאלה שלי זה אם השימוש בשפה ובכלל ההחלטה לתרגם היא גם פוליטית. והאם מבחינתך מתרגם או מתרגמת זה גם סוג של עיתונות? זה השאלה שלי. אני רוצה קודם, לדבר על על מה שאמרת, גם על הציטוט שאמרתי לאלמאיה בכתבה הזאת, וגם בהמשך למה שיניר אמר, הרבה פעמים אנחנו הפלסטינים רואים, עושים לעצמנו קורבניזציה עצמית, ואנחנו גם בחלק מאוד גדול מהמקרים, אנחנו מתרצים כל שיט שאנחנו עושים בזה שאנחנו תחת כיבוש, כשהכיבוש יסתיים אז אולי נפנה לדבר ולטפל בנושאים אחרים. היה השבוע שיט סטורם רציני כשעמותת אסטיואר פרסימה 16 עדויות על הטרדות מיניות, וביניהם היו שתיים שעסקו בשני דמויות ציבוריות ערביות, וזה באמת היה, החברה הפלסטינית ממש הייתה כמרקחה, ובאמת היו גם הטענות האלה של אנחנו חברה תחת כיבוש ותחת אפליה, בוא קודם נשתחרר מזה ואז נדבר על העניינים שלכם אתן אנשים. אז חלק ממה שאמרתי אז למאיה, וגם אני מנסה באמת גם לעשות את זה גם בחיי היומיום שלי, הוא פשוט, אני פלסטינית, וכל דבר, אני גם מאמינה שכל משהו שאנחנו עושים הוא משהו פוליטי, גם מכורח הנסיבות שאנחנו חיים בהם. אבל אני חושבת שגם הקיום עצמו פשוט מצריך שאנחנו פשוט נחיה כמו כל בן אדם אחר, ושנתייחס לעצמנו כאל בני אדם, ולא רק כאל או קורבנות או בעיני האויב הרוצח הפלסטיני או המחבל הפלסטיני. מרכיבים של חברה. בדיוק, אנחנו פשוט בני אדם ותו לו. לגבי התרגום, התרגום שלי התחיל קודם כל כבחירה מקצועית נטו, כי זה פשוט מקצוע שמכניס לי יותר כסף מאשר עיתונות. יש משהו שמכניס כסף. אני מתרגמת קשת מאוד רחבה של תכנים, אבל אני בעיקר הגעתי לזה כי אני חושבת שתרגום גם הוא בדומה גם לסוג העיתונות שעסקתי בהם, הוא משהו שעשיתי מתוך אמפתיה. אני חושבת שבן אדם שדובר שפה מסוימת, מגיע לו שיגידו לו, אנחנו באים לקראתך ואנחנו מדברים בשפה שאתה מדבר בה. עיקר הדברים שאני מתרגמת עם כל מיני דברים מאוד אינפורמטיביים, ואפילו לפני כמה שנים, לפני איזה שנה וקצת, התחלתי בקמפיין שאני פונה לכל מיני גופים, גופי זכויות אדם, גופים חברתיים, ואני אומרת להם, אין לכם ערבית באתר, תנו לי לעזור לכם להנגיש. כי לא כל פלסטינית, מזרח ישראל, יש לו עברית ברמה מאוד גבוהה, שיכול להיכנס לאתר של, לא יודעת, משרד הפנים או משהו, ולקבל את כל הדברים שהוא רוצה. אז אני רוצה להיות באמת גשר ולעזור לאותם אנשים שלא מבינים את השפה הזאת, לקבל את המידע שמגיע להם לדעת אותו. זה דומה בעיניי לעיתונות בזה ש זה גם מנגיש מידע, וזה גם אומר לאנשים שהם קצת בשוליים, אני מכיר אותך, אני מכירה אותך, אני מבינה את הסיפור שלך, ואני רוצה להביא אותו למרכז הבמה ולדבר עליו. אקט פוליטי או לא? אני חושבת שכל אקט שאנחנו עושים הוא פוליטי. אין מה לעשות. היה לך טור דעה בנושא, שמאוד מתקשר לזה בפורום לחשיבה אזורית, על האם תרגום של יצירה ערבית
לעברית שהתחיל בתקופה האחרונה, תודה, ככה להתפתח ולצמוח ולהיות נוכח במרחב הישראלי יותר ויותר, האם נורמליזציה או לא? את רוצה אולי לפרש? אני לא אוהבת את המילה נורמליזציה, כי אני בעצמי הבן אדם נראה לי הכי מנורמל שיש. אני גרה בתל אביב, למדתי באוניברסיטה העברית שהיא, אפילו אנשים יגידו שהיא ראשית ההתנחלויות מזרח ירושלים. ואני כותבת בעברית, אני עובדת עם ישראלים בעיקר הזה. אני לא אוהבת את המילה הזאת, כי היא גם מילה מאוד טעונה גם בשיח הפוליטי הפנים פלסטיני. אני חושבת שכל הסיפור של תרגום יצירות מערבית לעברית זה משהו שהערבים, ולא דווקא הפלסטינים, זה מהלך שהם הצליחו לעשות שהישראלים עדיין לא מצליחים לעשות. יש אינטלקטואלים ערבים שאומרים, אני סופר, זה מה שאני עושה, ואני חושב שישראל היא לא רק ישות ציונית וכובשת, אלא שיש בה יותר רבדים, יש בה אינטלקטואלים, יש בה שמאלנים שמתנגדים לכיבוש, יש בה אנשים גם אנטי ציונים רחמנא ליצלן, והם מגיע להם שהיצירות שלי באמת יגיעו אליהם. ורוב הסופרים הערבים שכן נותנים את הסכמתם לתרגום הספרים שלהם והיצירות שלהם, הם באמת אנשים שהצליחו לעשות את ההפרדה הזאת. שישראל לא שווה כיבוש, ישראל, המדינה או הממסד לא שווה אנשים הפרטיים והתרבותיים שיש בו, וזה משהו שאני פחות ופחות רואה מהצד הישראלי. כלומר, תסבירים. כלומר, זה חוזר לאותה תבנית שדברנו עליה קודם, שיש את הפלסטיני האויב, יש את הערבי מחמד שהוא פרו-ישראלי, אנחנו גם רואים אין ספור כתבות בתאגיד השידור הישראלי על ערבים מהעולם הערבי שהם פרו-ישראלי, שהם מתגיירים, שהם לומדים עברית, חלס. כאילו זה אפילו לא עבודה עיתונאית, וזה גם מביך. עיתונאית זה מאוד מביך. ויש קושי להבין שוואלה, גם יכול להיות שיש ערבי שלא שם זין על הכיבוש, ולא שם זין על מה שישראל עושה, פשוט כי הוא חי את החיים שלו, והוא סופר גם, במקרה. הוא כותב על אהבה, הוא כותב על אכזבה, הוא כותב על מסעותיו בסין, לא יודעת. וזה משהו שבעיניי, הערבים הצליחו, זה איזשהו מעבר שהאינטלקטואל הערבי הצליח איכשהו לעשות, ושבישראל עדיין קצת קשה להם לעשות את זה. עדיין קשה להם לראות בערבי משהו שפשוט יכול להתקיים בזכות עצמו, ללא קשר לעמדותיו הפוליטיות כלפי ישראל. ובכל זאת, היה לך שם דיון מעניין עם עצמך בנושא הזה. והשאלה היא, האם יש בכל זאת, כי יש אנשים שמבחינתם יש, אני מניחה, כן? איזה מין תחושה כזאת והנחה של, אוקיי, לקחתם ממני בערך הכל, אז גם את התרבות אתם רוצים לקחת ממני? לא, זה יישאר בשפת האם שלי. זה קצת מוזר להגיד. שמעתי כאלה. זה קצת מוזר להגיד. כי תרגום זה לא ניחוס תרבותי. תרגום זה מישהו שמנגיש את מה שאת עושה וגם נותן לך קרדיט. זה לא שלוקחים את החומוס ואומרים החומוס זה תרבות ישראלית. זה לקחת ספרות ולהגיד. או, תתפלי. זה, אני אומרת, זה לא אותו דבר. זה באמת, זה עניין באמת מאוד מאוד רגיש בעולם הערבי. יש גם את... רציתי קודם להגיד שזה גם מתקשר לזה שכל פעם שיש מהומה במדינה ערבית, הישראלים קופצים ואומרים, איך זה משפיע על ישראל? למי אכפת? זה אנשים שרוצים לשפר את החיים שלהם, רוצים להתנגד לכל מיני דברים שקורים אצלם. Let them fucking be. לגבי היצירות, זה באמת, זה משהו שהוא, אני חושבת שגם הוא קצת טיפשי, כי אם סופר מוציא את הספרות שלו וספרות מספיק טובה, אז נראה לי ש... זה מאוד כדאי גם שהיא תתרחב בכל מיני שפות, בין אם זה עברית, סינית, whatever. אז יוני 2019, ידיעות אחרונות, התפרעויות בעיסאוויה, תושבים ירו זיקוקים על שוטרים. אותו יום, ישי פורט ונינה פוקס, ויינט, ירה זיקוקים על שוטרים במזרח ירושלים ונורה למוות. שימו לב להבדלים בפרשנות. ערוץ 20, אותו יום, אורן רפאל, ירושלים נקודותיים, מחבל ניסה לפגוע בכוחותינו וחוסל. יולי 2019, אתה כותב, האנישה בעיסאוויה מייצרת מציאות של אלימות. מוחמד שלם את המחיר, זו הכותרת, תת כותרת, המשטרה מאנישה את התושבים באופן קולקטיבי על יידוי אבנים. הצעירים שרבים מהם מרצים מאסרים ארוכים משתחררים לתוך יומיום של התכחשות מתמדת. קרוב משפחתו של הצעיר שנורה על ידי השוטרים בעיסאוויה
התחננו בפני השוטרים שיפסיקו להפחיד את האנשים. אוגוסט 2019, ניר חסון, לצפות בין השורות. הסדרה מחוז ירושלים חושפת בלי כוונה אמת עגומה. תת כותרת, ההתרחשויות בסדרה רחוקות מהמציאות כמזרח העיר ממערבה. צפייה זהירה בה חושפת את האמת הסמויה על פרובוקציות מכוונות, סיוע למתנחלים והאופן שבו שוטרים מתייחסים לפלסטינים. אני יכולה להמשיך. אני מניחה שאנשים שקוראים יודעים עד כמה הכותרות שלך, וברור לי עדיין שיש עורך והכל, אבל עדיין הכתיבה שלך היא מאוד חדה. זאת אומרת, אתה מאוד ברור במה שאתה אומר. זאת אומרת, זה לא סקירה כזאת מתומצתת. ואני חייבת להגיד שכמישהי שמחפשת את המידע, ומאוד קשה למצוא מידע על מזרח העיר, שהוא נרחב בעיתונות הישראלית, אתה נותן את המידע. אז אני רוצה לשאול אותך, ואני גם מבקש ממך לפני זה קצת לספר למי שלא מכיר בנוגע למחוז ירושלים, וקצת על הסיפור של עיסאוויה, מהצד שלך, אני רוצה לשאול אותך, האם זה כישרון מולד, או שזה אומץ שרוכשים עם הניסיון? מה, הכתיבה שלי? כן. אני מוסן. יש פה, לא. יש פה אנשים שהם עיתונאים מתחילים, זה חשוב. תראו, עיסאוויה, את אומרת, הכותרות שלי חדות, זה פשוט, זה מקרה נהדר לעיתונות, כי הוא... כי הוא באמת מקרה של שחור לבן, זאת אומרת, אין אף אחד שמצליח להבין באמת מה המשטרה רוצה להזזל מעיסאוויה. העסק הזה נמשך כבר חצי שנה, אנחנו מדברים על כניסות יומיומיות, סיורים מערבים, מחסומים, פשיטות לחיפושים בבתים, מבצעי מעצרים, אנחנו מדברים על מאות עצורים, בערך שליש מהם ילדים, ואנחנו מדברים על הצלחה מאוד קטנה של המשטרה, כי 95% מהם משתחררים בלי כתיבי אישום, זאת אומרת אין ראיות נגד העצורים האלה, זה ממש מעצרי ענישה כאלו. עכשיו, עיסאוויה זה דוגמה גם נפלאה למה שדיברנו קודם, לעניין הזה של התבניות. אני כתבתי באמת בחצי שנה האחרונה עשרות כתבות על עיסאוויה ועל מה שקורה שם ועל הלימוד. עכשיו, שעה לפני שנכנסתי, עלתה כתבה נוספת על אישה בשם רינה דרבס שהגיעה לפני חודש לבית וראתה שעוצרים את הילד שלה בן 14. והיא שומעת השוטרים מדברים והיא מבינה שהוא לא חשוד, זאת אומרת, הם מסתכלים לו על החולצה, בודקים לו את החולצה, בודקים לו את הילד, ומבינים שהוא לא באמת החשוד. זאת אומרת, הוא לא מסתדר להם עם זה שצולם באיזו מצלמה רחוקה, ובכל זאת הם לוקחים אותו. ואז היא מתחילה לצעוק והיא לא מבינה מה קורה, ואז אחד השוטרים מכה בה עם קט הנשק שלו. ומכה מאוד מאוד חזקה, היא מאבדת את ההכרה, יש לה שברי ריסוק בכל זאת אומרת, בגולגולת ובאף, היא עוברת ניתוחים והשתלת פלטינות, והיא לא תחזור להיות מה שהיא הייתה. באמת אחד המקרים הקשים. ואז היא עוזרת אומץ והולכת למחש, ובחקירה במחש החוקר מנסה לשכנע אותה שזה בעצם אבן שפגע בה ולא השוטר. אז באמת, ופרסמתי עוד ועוד כאלו עדויות ואירועים ומעצרים ומעצרי ילדים וסטטיסטיקות וכל מיני דברים, ולא היה פולו-אפ לשום דבר. זאת אומרת, התקשורת הישראלית לא התייחסה לכלום, חוץ מסיפור אחד. והסיפור האחד הזה היה הסיפור של מחוז ירושלים. הסדרה הזו, באוגוסט, הגיע אליי מישהו שאני מכיר אותו ממקרה קודם של האלימות משטרתית, הילד שלו נפגע בזמנו בתקופת האירועים של מוחמד אבו ח'דיר, הוא נפגע מכדור ספוג, התעבר בעין אחת, ואז הדלקת התפשטה גם לעין השנייה, והוא בעצם איבד את ראייתו לגמרי. אז אני הכרתי אותו מאז, והוא יצר איתי קשר, וסיפר סיפור מטורף ששוטרים באו, עשו לו חיפוש בבית, עם צו חיפוש, לא מצאו כלום, ואז ירדו למרתף גם סולימן, שם. סולימן. סאמר סלימן. ואז יורדים למרתף, ושם גם לא מוצאים כלום, והם הולכים, ואז אחרי כמה חודשים, אנשים בשכונה אומרים לו, וואנה, יש לך M16 בבית. מסתבר שבסדרה, במחוז ירושלים, השתילו לו נשק בבית, במרתף הזה,
פשוט אחד השוטרים הביא את הנשק שלו, הניח אותו שם, ואז עשו כאילו הכלב מגלה את הנשק, עשו שם ביום שלם של ההצגה, ווואי, מצאנו, ואיזה יופי, ועם פרשנות של המרתף הזה נראה כמו המנהרות של חמאס, והצלנו אנשים, כאילו באמת, בימוי שלם, וכל הדבר הזה נופל על הראש שלו. עכשיו, זה היה הסיפור, אני עיתונאי כמעט 20 שנה, לא נעים להגיד, זה הסיפור הכי גדול שפרסמתי מבחינת התעודה שהוא גרם. זאת אומרת, כולם עשו לי פולו-אפים, כאן הורידו את הסדרה מהאתר, ניתקו את הקשרים עם החברה שיצרה אותו, עם קודה, קודה, אני לפי מה שאני מבין, ניצבת על סף פשיטת רגל, זאת אומרת, זה גרם באמת לטלטלה מאוד מאוד גדולה. עכשיו, למה הסיפור הזה יותר טוב מהסיפור של הגברת שחטפה את הקאט בראש? כי הסיפור הזה הוא לא סיפור על עיסאוויה, הוא סיפור על התקשורת הישראלית, הוא סיפור שקרה בתל אביב, בין תאגיד כאן לבין חברת התקשורת של רם לנדס, שהוא עיתונאי מאוד נחשב בישראל, וזה היה סיפור של ברנז'ה תל אביבית כזאת, של, ש, שרבה בינה לבין עצמה, ואיך נתתם למשטרה לעבוד עליכם, או איך אתם עבדתם על המשטרה, או כל מיני, זאת אומרת, וזה הפעם הראשונה שפלסטינים, מאיסאוויה הוצגו בעצם, הצלחנו לשבור קצת את התבנית הזו. אז מצד אחד אתה אומר, וואי, איזה יופי, איזה הישג עיתונאי, ואתה מקבל על זה הרבה מחמאות. מצד שני אתה אומר, אבל לעזאזל תקראו את כל 100 הכתבות האחרות שכתבתי על איסאוויה. כאילו, זה לא פחות חשוב, ויש שם אנשים שנגרם להם עוול לא יותר קטן מאשר לסאמר, וזה לא עוזר. זאת אומרת, אני ממשיך... ממשיך להרגיש שאני לבד בסיפור הזה. מה, להמשיך בישראל? אז השאלה איך אני מצליח להמשיך. אז זהו, גם מיכאל ספרד כתב, וזה יופי שתמיד, ואני עניתי לו שאני, זאת אומרת, אני זה נורא קל, אני הולך בבית בערב, אני ישן בבית הכרם, כאילו, איך מוחמד אבו חומוס מצליח להמשיך בזה, איך עומר עטיה מצליח להמשיך בזה. זאת אומרת, הם בעיניי, אפילו איך עזבי אותם, הפעילים, פעילי השמאל הישראלים שמגיעים ערב אחרי ערב, כבר חצי שנה לעיסאוויה, כדי ללכת עם התושבים, כי שמנו לב שכשישראלים נמצאים במקום, אז האלימות היא פחות נוראית. איך הם מצליחים לעשות, והם נעצרים, והם חוטפים מכות, והם ופורצים אליהם הביתה, זאת אומרת, הם הגיבורים, אני, לי זה מאוד פשוט, לי יש, תודה לאל, מערכת שמגבה אותי בסיפור הזה, וזה באמת, אני באמת לא הגיבור של הסיפור. כן צריך להגיד שאתה עיתונאי ירושלמי, ואם יורשה לי בירושלים לכתוב ידיעה כזו על משטרה, על צבא, אנחנו יושבים בבית קפה בירושלים ועוברים כמה חיילים ירושלמים עושים כפיים לחיילים שעוברים. אני כן חושבת שירושלים היא עיר מאוד מאוד אוהדת כוחות ביטחון, ולכן יש פה אומץ, זה לא ברור מאליו. שוב, אני חושב ש... תראו, יש הרבה בעיות לתקשורת הישראלית, ויש, ודיברנו עליהן קצת קודם. אני חושב אבל שעיתונאי ישראלי יהודי די נהנה מחופש ביטוי, ואני לא מרגיש אני לא מרגיש שאני מתחת סכנה, ואני יודע שאפילו אם המשטרה תעצור אותי אין לי ספק שזה יעורר מאומה ואני אשתחרר תוך זמן מאוד קצר, ואין לי ספק שמישהו יחטוף על הראש על זה, ואני די מרגיש מוגן. זאת אומרת, עדיין יש מערכת שפועלת, שמגינה עליי, יש לנו יועצים משפטיים, ויש לנו... אני לא חושב ש... עכשיו, זה לא מה שביבי טוען, לא, כן? אבל הדבר הזה רק מציב את מה שאמרנו על העיתונאים הישראלים קודם, באור עוד יותר גרוע, כי אף אחד לא יגע בכם. תקשיבי, אני הייתי, עכשיו אני יודע, יש תמיד את המקרים האלימות, עכשיו אני הייתי בהפגנה למען ביבי ביום שהוא קיבל את הכתבי אישום מול בית ראש הממשלה, וכולם אמרו לי, אל תיגש לשם, זה מסוכן, אתה מהארץ, וזה, ונכנסתי לתוך המפגינים ואמרתי, אני מהארץ, אז חלק לא דיברו איתי, אחד עשה לי ככה על המחברת, כאילו בסדר, התעצבנו, אבל אף אחד לא באמת, אין באמת סכנה, אין באמת אלימות. זאת אומרת, האלימות היחידה שאני ספגתי הייתה משוטרים, וגם כי הם לא ידעו שאני עיתונאי.
אין, אנחנו לא במשטר הגנרלים בדרום אמריקה, ואנחנו לא באיזה משטר אפל אחר, אני לא יודע איפה, בטורקיה. בסך הכל אנחנו, העיתונות הישראלית היהודית, אני חושב מאוד מוגנת ונהנית מהפריבילגיות. ועל הרקע הזה, הבחירה שלא להשתמש בפריבילגיה הזאת כדי לעשות את העבודה המקצועית והאמיתית שלה, היא עוד יותר מביכה בעיניי. אתה כבר ענית לה לשאלה הבאה, אבל את רוצה להגיב, אני רואה. רציתי להגיד שלמסגר ולשים בסלון. שאמרת עכשיו על הפריבילגיה. שנכון, נכון. אז הנה הגענו לנושא של התקשורת הישראלית ביחס למקומות אחרים, אבל בואו נראה. אז ברעיון לאילנה דיין בשנת 2016, כשהיא שואלת את ארדואן בנוגע למעצרים של עיתונאים במדינתו, הוא משיב לכך. אף אחד לא נעצר בגלל שהוא עוסק בעיתונות. המדינה הזאת היא מדינת חוק. אני שואל, זה שאתם אומרים עיתונאי, זה אומר שיש לו חופש ללא הגבלה? אין גבול לחופש של עיתונאים? אילנה דיין שואלת, אז איפה הגבול? עונה לה ארדואן, במקום שבו הגבולות שלי מתחילים. הוא יכול ללכת עד לנקודה שבה גבולות החופש שלי נגמרים. ומוסיף אחר כך, אין מקום בעולם שבו אנשי תקשורת פטורים מאחריות. הם חייבים לתת דין וחשבון, והם נותנים דין וחשבון. אז בהקשר הזה... כל מילה אמת. אה? כל מילה אמת. כל מילה אמת. אז בהקשר הזה אני רוצה לשאול אתכם, איך עיתונות, בוא נדבר במסגרת הדיון שלנו, תקשורת שלום, אמורה לשקף את הדברים, בהתחשב בזכויות הפרט וסוגיות ביטחוניות, מה המקום של עיתונאי במסגרת הזאת? והתחלת לענות על השאלה הזאת. אז קודם כל אני אגיד, בהקשר של מה שארדואן אמר, אני יכול, את יכולה לקחת את הציטוט הזה ולשים בפה של גלעד ארדן, ולדעתי זה עובר חלק לגמרי. לפני שבועיים נעצרה בבאב אל עמוד עיתונאית פלסטינית, יחד עם כל הצוות שלה, חוץ מאחד שהצליח לברוח. למה הם נעצרו? בגלל שהם שידרו. למה זה אסור? כי ארדן הוציא צו שקובע שפעילות הטלוויזיה הפלסטינית בירושלים היא פעילות של הרשות הפלסטינית בירושלים שאסורה לפי סעיף משהו לחוק יישום הסכמי אוסלו, ובקצור, אז עצרו, ועיתונאים פלסטינים נעצרים על ימין ועל שמאל, ולא צריך להרחיב בזה. אז זה לעניין ארדן, ארדואן, ארדן, אותו דבר. עכשיו לגבי תפקידו של העיתונאי, אז אני אחזור על מה שאמרתי קודם. עיתונאי צריך לדווח על מה שחשוב ומעניין. בעיניי אין דבר יותר מעניין מהכיבוש, כי זה המכונה האגרסיבית ביותר שמדינת ישראל מפעילה. היא משפיעה באופן ישיר על חייהם של מיליונים, משבשת את העתיד של הילדים שלי, והיא באמת, זאת אומרת, אין משהו יותר מעניין שקורה פה. ויש כל יום סיפורים שנובעים מהמכונה הענקית הזו, אז זה עונה על ההגדרה של חשוב ומעניין. ויש פה עניין נוסף שעיתונאי, אני חושב, צריך לנצל את הכוח שלו כדי לעשות טוב, וכדי... אמר אורוול, אני חושב, שעיתונאות היא כל דבר שמישהו, אני לא זוכר, זה לא מדויק, שמישהו מתנגד אליה, וכל דבר אחר זה פרסומת. זאת אומרת, אם אתה פרסמת ידיעה ואף אחד לא מתעצבן ממנה, ואף אחד לא שופך את הכוס קפה שלו בבוקר וכועס וזועם, אז לא עשית עבודה טובה. זאת אומרת, אם כולם מרוצים, משהו לא בסדר. אם כתבת ידיעה ומוקדי הכוח מרוצים ממך, אז אתה לחלוטין מעלת בעבודה שלך. בגלל זה השאלה, תמיד יש את הוויכוחים האלה, האם ישראל היום הוא עיתון או לא עיתון.
אז בעיני ישראל היום הוא לא עיתון פשוט בגלל העובדה הזו, לא בגלל שהוא לא מודפס על נייר, פשוט בגלל העובדה שהוא משרת את מוקדי הכוח ועיתון בהגדרה, עיתונות היא לא, הרבה פעמים יגידו, עיתונות היא מראה, היא צריכה לשקף את המציאות, עיתונות היא לא מראה, עיתונות היא מבקר המדינה של המציאות, היא צריכה לתקוף את המציאות, לתקוף את מוקדי הכוח. זאת אומרת, ואם אתה משר, ואם ראש הממשלה פותח את העיתון כל בוקר והוא יודע שהוא יהיה מרוצה, בהגדרה אתה לא עיתון, בהגדרה לא עשית את העבודה שלך. אני מבינה, ז'אן, תרצה להוסיף? אני קודם כל ממש מסכימה עם זה, ודבר שני, אני בעצמי נכנסתי לעיתונות כי רציתי, אולי זה היה נאיב מדי, אבל רציתי באמת לתת קול לאנשים שהם בשוליים שאף אחד לא משמיע את הקול שלהם. לא רק שיתעצבנו על דברים שאני כותבת, אלא באמת גם שיראו אנשים שאף אחד לא רואה ואף אחד לא כותב עליהם. בין אם זה פלסטינים בעיסאוויה, בין אם זה לשכת התעסוקה בוואדי ג'וז שכתבתי עליה סדרת כתבות, בין אם זה עובדות מתאילנד שעוברות הטרדות מיניות על ימין ועל שמאל, אבל משרד ההגירה לא כל כך, זה לא כל כך משנה לו ולא כל כך מעניין אותו. אז אני חושבת שבאמת העבודה של עיתונאי היא באמת גם להרער על הדברים ולבקר אותה, וגם באמת להביא את הקול של אותם אנשים שכולם פשוט דורסים ואף אחד לא שם לב אליהם, כדי באמת להעלות את השיח ואולי איכשהו להשפיע. למרות שאני לא כל כך אופטימית כמו שניר נשמע. איפה נשמעתי אופטימי? אתה נשמע, אתה לא מאבד, אתה לא מאבד שום זה, אתה ממשיך לעשות, אתה ממשיך ללכת לשטח. וואלה, כאילו... לא, המנוע שמניע אותי הוא לא אופטימיות, הוא כעס. אני חושב שתמיד שואלים... הרס לי את הסוף. סליחה. אני רק רוצה, לפני שאנחנו ניגשים לסוף, אני רוצה להעלות את הנושא בקטנה לפחות של הצנזורה, ולרז'נן היה מה להגיד בנושא הזה, מכיוון אחר קצת, לא מה שאנחנו רגילים לשמוע. היה לך מאמר שהיה נקרא המון קוראים בחברה החרדית, אבל מי סופר? והיה שם שיח מאוד מעניין. אני מאוד אוהבת, למה את צוחקת? באמת את חברת. זה אחת הכתבות שאני הכי גאה בהן, כי זו כתבה שממש יצאתי מאזור הנוחות שלי. עשיתי יום שלם בבני ברק, וזה היה פשוט מיינד פאק, הכתבה הזאת. ספרי קצת על מה את מנהלת שם שיח עם עצמך בנוגע לצנזורה, וקצת אני הייתי רוצה שניגע בנושא של נשים בחברה בכלל וצנזורה עצמית. שניר, גם ניהלתי שיח על זה כשהתכתבנו על הצנזורה עצמית. הכתבה הזאת, קודם כל אני תמיד התעניינתי בחברה החרדית איכשהו. כשהייתי כתבת עבודה בדמרקר, היו כל מיני יחצנים שהיו שולחים על מקומות עבודה של שמשולבות בהם נשים חרדיות, וזה משהו שלא הכרתי. לא ידעתי שנשים חרדיות עובדות כשהבעל לא עובד וכל הדברים האלה, זה לא... ופתאום כשהתחלתי להיכנס לזה, פתאום הבנתי שיש פה עולם שלם, נשים שהן פשוט המפרנסות של הבית, שלוקחות על עצמן את כל האחריות, אבל נאמרות, אני לא עושה את זה כדי להעצים את עצמי, אלא כדי שבעלי יהיה לו הזמן והכוח ללכת וללמוד. זה מאוד סקרן אותי. זה כל מיני דברים שקודם כל מזכירים לי את הבית, מזכירים לי את החברה הפלסטינית שאני גדלתי בה, וגם זה מנוגד לכל מיני תפיסות פמיניסטיות שיש לי. ולאט לאט התחלתי באמת להיכנס לדבר הזה. וכשהייתי כתבת ספרות בגלריה, עניין אותי מה הם קוראים, כי החברה החרדית זה לא חברה שיש בתרבות פנאי, זה לא... ועניין אותי לדעת מי סופר, על מה כותבים, וגיליתי שם באמת עולם ומלואו, גיליתי ששם בעיקר קוראים ספרים ולא רואים טלוויזיה. נכנסתי לכמה חנויות ספרים בבני ברק שהיו פשוט מלאים ילדים, כמו שרואים טויז אר אס מלאים בילדים. אבל גיליתי גם, יחד עם זה, שהספרות היא לא ספרות יותר מדי מפותחת, ושבאמת יש בקרה על התכנים, ושרוב הסופרות שם הן בעצם נשים. כי באמת... שמות גברים. גם, כי או שבלי שם, או שעם השם ה... כאילו, אות מהשם השם הפרטי, ו... אבל שמי שמותר לה לעסוק בעניינים שהם ענייני ארץ וחול, זה הנשים ולא הגברים. זו הייתה באמת אחת הכתבות הכי מרתקות שעשיתי, וגם באמת גיליתי שגם האישה כשהיא רוצה להביע את עצמה, היא נתונה לכל מיני כללים, שאם אישה רוצה באמת לפרסם את הספר שלה, היא צריכה לעבור דרך העיתונים, שהם העיתונים שהם כאילו הדלת שלה כדי שיכירו בה ושהיא תקבל תעודת הכשר כלשהו.
ושהיא צריכה, גם כשהיא כותבת, להיצמד לכל מיני נושאים מסוימים ולא לחרוג מכל מיני נושאים שאסור לעסוק בהם. איך מתגברים על הצנזורה הזאת? משלימים איתה. בעיקר רובן אמרו לי שמי שרוצה לעקוף את זה, אז היא פשוט תצטכן בזה שאף אחד לא יקרא אותה, או שמרמזים, סימבוליקה וכל האמצעים הישנים שכולנו מכירים. נרמלה עם צנזורה עצמית? מצבאית אתה מתנער. לא, אז זהו, כן, שאלת אותי במייל על הצבאית ורציתי להגיד, יש ניסיון מועט עם הצנזורה הצבאית, היה לי פה ושם כמה עימותים איתם, אבל הצנזורה הצבאית בישראל היא גוף נורא מוזר, זה כאילו, היא נחשבת לגוף הכי ליברלי בתוך צה"ל. זאת אומרת, זה הזוי, אבל זה ככה, זאת אומרת, כשיש לך ידיעה, אתה שולח לצנזורה, ואז הצנזורה פוסלת לך 80%, ואז אתה הולך ורב איתם, ואז הצנזורה הולכת לריב עם הקצין, והיא כאילו הסנגור שלך בתוך הצבא, והיא אומרת לך, כן, אבל זה כבר פורסם בעיתון מצרי, וזה פורסם פה ושם, ואיכשהו הצנזורה היא הגוף הכי ליברלי. אז הצנזורה הצבאית בישראל היא לא באמת בעיה, לפחות לא בתחום שאני מתעסק בהם. הצנזורה העצמית היא בעיה ענקית. אני רוצה להאמין, זאת אומרת, אני רוצה להאמין שאני לא סובל מהבעיה, ואני לא מצנזר את עצמי, אני די כותב את מה שאני חושב, למרות שלא הכל, לפעמים אני מודה שאני יש מלחמות שאני מעדיף לא לצאת אליהן. כי אני אומר, יש לי את המלחמות שלי, אני אנהל אותן, ויש מלחמות שאני מעדיף לא לצאת אליהן. אבל זאת אומרת, אני חושב שהצנזורה קשורה קצת לתחילת השיחה שלנו, וזה לנושא של התבניות. במובן הזה שאתה לא מסוגל לכתוב מחוץ לתבנית שיש לך, זאת אומרת, וזה חל גם עליי, זאת אומרת, אם אני כותב על עיסאוויה, אז בעיסאוויה יש פלסטינים מסכנים ושוטרים אלימים. ואיך אני יוצא מהסיפור הזה? אז אני חושב שהצלחתי לפתח בשנים הארוכות שלי בירושלים איזושהי תבנית טיפה שונה, לא לגמרי, אבל טיפה שונה, שהיא מה שקראתי הישראליזציה של מזרח ירושלים, שהיא מספרת את הסיפור של הפלסטינים לא ככוח פסיבי, כתושבים פסיביים שעומדים ומחכים שהבולדוזר יבוא וידרוס להם את הבית, אלא גם כאנשים שקיבלו החלטה, והחלטה קשורה מאוד לגדר ההפרדה שסגרה בינם לבין הגדה המערבית, אבל הם קיבלו החלטה של, אוקיי, אתם החלטתם שאנחנו פה, אתם החלטתם לחלק לנו את התעודות הכחולות האלו, שהן לא אזרחות כמובן, אז אנחנו באמת נהיה פה. ואם זה אומר שאני צריך ללמוד עברית, נלמד עברית. אם זה אומר שאני צריך לעשות בגרות ישראלית, נעשה בגרות ישראלית, נלמד באוניברסיטה העברית, נעבוד בקניון מלחה ונשחק כדורגל בגן סאקר. וההחלטה הפלסטינית הזאת היא בעיניי הדבר החשוב ביותר שאולי קורה היום במדינה. העובדה שיש היום מאות תלמידים, מאות סטודנטים פלסטינים באוניברסיטה העברית, היא game changer. היא כאילו, תהיה לנו בעוד כמה שנים, אליטה פלסטינית ירושלמית מדברת עברית, זה דבר שלא קרה ומכירה... מאז סוף מאה ה-19. זה לא קרה מעולם, זה דבר חדש. וזה הולך להיות עוד כמה שנים, וזה הולך לשנות את ירושלים ולא רק את ירושלים. אני חושב שזה אירוע ענק שקורה פה, שהוא אירוע שהפלסטינים, תמיד אנחנו... בעיקר בשמאל, אנחנו מייחסים את כל האקטיביזם לישראל, ישראל עושה, ישראל כובשת, ישראל דורסת, ישראל ככה, והפלסטינים הם הנדרס, הם הקורבן. וכאן יש אולי הדבר החשוב ביותר שהפלסטינים עשו מאז 67, זה ההחלטה הזאת של, אוקיי, אתם רוצים ירושלים מאוחדת? הנה ירושלים מאוחדת. עכשיו בואו נראה מה זה באמת מאוחדת. וזה מציב אתגר עצום למדינת ישראל. ואני חושב שלספר את הסיפור הזה, לספר על הסטודנטיות הפלסטיניות באוניברסיטה העברית ועל העובדים הפלסטינים בבתי החולים ועל התלמידים ואת הסיפורים הקטנים האלו, אפילו על, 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 על נשים שמשחקות כדורגל בגן סאקר או קונות סופגניות בחנוכה,
זה סיפור שהוא קצת, אולי הוא יצר לי תבנית חדשה שאני חי בתוכה, אבל, אבל הוא קצת יצא מהתבניות הקבועות האלה של הסיפורים שלי. אני מקווה שזה קצת משחרר אותי מהצנזורה העצמית הזו. מדהים. האמת שאתה כותב על זה לעומק, בספר שלך, והנה קישרת אותי לשאלה האחרונה שלי לערב, למרות שחבל לי. ואתה כותב בהקדשה, אתה פותח בהקדשה למעיין, לנעמה, לטובל ולאופר, ולתקווה שיכירו ירושלים אחרת. אז נמצאים כאן באולם אנשים שהם מתחילים לכתוב, או כותבים זמן מה, או עושים כתבות כאלה בטלוויזיה ואחרות. אני רוצה לשאול אתכם, מה מניע אתכם? מה מחזיק אתכם בתחום הזה? ומה האופק שאתם רואים בעבודה הזאת שאתם עושים? כי אני באמת מאוד מאוד פסימית, אבל מה שבאמת מאוד הניע אותי כשהייתי עיתונאית פרסי, כלומר כתבתי, זה היה באמת להשמיע קול ולדבר על דברים שלא מדברים עליהם. ועכשיו בעבודתי כתחקרנית בסדרות דוקו, שגם בזה אני רואה סוג של עיתונות, עשיתי תחקיר לסדרת שור מולדת שהיא על הסכסוך, שעכשיו עלתה למסך. כשנכנסתי לשם פשוט מאוד רציתי שהישראלי הממוצע, שהוא החבר שלי מפלורנטין, ואנשים שאני רואה ביומיום שלי, ידעו עליי את מה שאני יודעת על היהודים, כי היהודים הישראלים, היהודים הישראלים כמעט ולא יודעים כלום על הנרטיב הפלסטיני, ועל גם הפרספקטיבה הפלסטינית, ואיך, ואיך באמת פלסטיני דור ראשון, שנישי, שישי לנכבה בחושב. ואחרי זה לקחתי חלק בסדרת, סליחה על השאלה, בערבית, שהיא דווקא כן הייתה מופנית לציבור ערבי, ופתאום הבנתי שאני לא צינית כמו שאני חושבת, ושאני באמת מאמינה שהחברה הפלסטינית בתוך ישראל, שאני מגיעה ממנה, יש לה פוטנציאל שינוי, ואני מאוד רוצה שבאמת תשתנה, ותהיה יותר פתוחה, יותר סבלנית, יותר סובלנית, יותר מתקדמת. אז בעיניי זה נראה לי הדברים שכן מניעים אותי, שאני רוצה פשוט שהמקום יהיה יותר דומה לי בצורה מסוימת, וגם שקצת, לא יודעת, להתקדם לאנשהו, שיהיה שינוי כלשהו. תודה. עשיתי ספוילר אז קודם. אז מה שמניע אותי, הרבה פעמים אני נשאל, יש כל מיני כאלה פורומים או שאלונים כאלה, כמה אתה אוהב את ירושלים, אז אני בדרך כלל משיב שאני לא כל כך אוהב את ירושלים. למרות שנולדתי פה ואני עובד פה, והיא מקום מצוין להיות בעיתונאי. אני נורא כועס על ירושלים. זאת אומרת, זה התחושה המרכזית שאני מרגיש, ואני חושב שזה מה שמניע אותי. אני כועס בשמם של תושבי סוויה ובשמם של אנשים אחרים פה בעיר שלא חיים את החיים שמגיעים להם. וכעס זה תכונה מעולה לעיתונאי, אני חושב, אם אתה לא כועס מספיק זה יהיה קשה לכתוב מהלב. אז זה דבר אחד, אבל אני לא אסיים בכזה בכעס, כן. אני דווקא מעט אופטימי, אני חושב. אני חושב, התבקשתי ביום העצמאות 70 לכתוב על יום העצמאות 100 של המדינה. וכתבתי תסריט מאוד אופטימי על איך נשיאת מדינת ישראל יוצאת מטקס ההזכרה לחללי צה"ל בהר הרצל, עולה על איזושהי רחפת כזאתי שלוקחת אותה לליפטה, ושם היא מצטרפת לנשיאת פלסטין ולנשיאת הפדרציה, והם הולכים לטקס לזכר הנכבה בליפטה, כן? שזה לא נורא רחוק. כי אני חושב שהתהליכים האלה שאת קצת הזכרת כן מערערים, יש איזשהו פער בין השיח הישראלי המאוד ימני, מאוד אלים, מאוד כוחני, לבין חיי היומיום של הישראלים. ושוב, זה לא בזכות הישראלים, זה בזכות הפלסטינים הישראלים והפלסטינים הירושלמים, וגם במידה מסוימת הפלסטינים בגדה המערבית, שהתחילו
זאת אומרת, לחדור לתוך החברה הישראלית ולשנות אותה מבפנים. ואני חושב שהרבה מאוד ישראלים מרגישים בזה. שאלתי את אחמד טיבי לפני הסיבוב האחרון של הבחירות, מה הציבור שלו חושב על הצטרפות לממשלה. התשובה שלו הייתה, 70% מהציבור שלי לדעתי חושב שאנחנו צריכים להצטרף לממשלת שמאל. לא, כן, 70% חושב שאנחנו צריכים להצטרף לקואליציית שמאל, שאר ה-30% חושבים שאנחנו צריכים להצטרף לכל קואליציה שהיא. ואז חשבתי ודיברתי על זה עם חברים, ולדעתי הישראלים לא יראו בזה, זאת אומרת, יש את השיח הזה בפייסבוק, אבל הישראלים לא יראו בזה איזושהי מהפכה גדולה שאחמד טיבי יהיה שר הבריאות. אני חושב זאת אומרת, בשיח של אחד על אחד, מנותק מהטוויטר ומהפייסבוק, לישראלים יש איזושהי, מתחילה לחלחל איזושהי תובנה הפער הזכויות, פער הפריבילגיות הזה חייב להיסגר, והוא ייסגר בדרך כזו או אחרת. אולי אני טועה, זה בטח ייקח עוד הרבה שנים, אבל אני חושב שבסופו של דבר לשם אנחנו הולכים. אתה מוסיף טיפין להבנות האלה של הישראלים. אני משתדל, כן, אני משתדל בדיוק לשבור את התפיסות האלו. והדבר היחידי שבאמת באמת מדאיג אותי זה נושא האקלים, אבל זה לשיח אחר. תודה רבה. אנחנו נפתח לשאלות. שאלות מהקהל? בבקשה. אחת הנושא של עיסאוויה, אני עקבתי אחרי כל הכתבות שלך, ואני רואה בו איזה, בכל אופן שהייתה השפעה על הכתבות שלך. מעניין אותי לראות איך אתה רואה את זה מהצד שלך, כי בכל אופן הנושא כן הוצף בסופו של דבר בתקשורת הכללית, וכן ראש העירייה התייחס אליו וכן הלאה וכן הלאה, אז האם אתה רואה בזה הצלחה מזה? לי זה נראה כאיזה כן הצלחה, זה מאבק כמעט סיזיפי, זה דבר אחד. ודבר שני, זה שאתה אומר שהפלסטינאים מתחילים להתערות יותר בחברה, או משהו, ושזה יהיה לזה אימפקט באיזשהו שלב, אני קצת לא כל כך הבנתי איפה אתה רואה שהם מתערים. אני לא רואה כל כך את זה, אבל... וכן, אבל... את ירושלמית? אני כן, כן. אז לגבי השאלה הראשונה, אנחנו נדע מאוד בקרוב לגבי האימפקט של זה, וזה האם מפקד משטרת ירושלים, דורון ידיד, יהפוך להיות מפכ"ל המשטרה או לא. וזה בתוך יומיים, שלושה, אני מניח שאנחנו נדע את זה. זאת אומרת, ההנחה של תושבי עיסאוויה ושל האמת הרבה יותר, הרבה אנשים מחוץ לעיסאוויה, היא שכל המבצע הזה כולו נועד לשדר מסר לשר ארדן של הנה יש לך פה מפקד משטרה קשוח שיודע להיכנס בערבים ובמטרה להפוך להיות מפכ"ל המשטרה. אז אני מודה שיש איזשהו אפקט מצטבר לעבודה שלי, לעבודה של אחרים בעיסאוויה. יש כמעט כל מוצאי שבת הפגנה מול הבית של ראש העיר, ואני יודע על הרבה מאוד מסרים שהועברו למפקד המשטרה והרבה מאוד לחץ ואני מניח שחלק מזה קשור לדברים שאני עשיתי. בינתיים זה לא מספיק, כי בינתיים המבצע נמשך, אז קשה לי לדעת. לגבי נוכחות פלסטין במערב ירושלים, תראי, אני גדלתי בירושלים, אני חושב שאפשר היה לחיות חיים שלמים בירושלים בלי לראות פלסטינים, עד לשנות ה-2000. זאת אומרת, אם היית הולך למאחורנית של המסעדה שאתה אוכל בה, השוטף כלים היה כמובן פלסטיני, אבל פלסטינים לא הסתובבו ברחוב יפו ולא בקניון מלכה, לא היית רואה אותם בסיטואציות של כתף אל כתף, אלא כמנקים וזה מאוד השתנה. אם אתה, קודם כל זה השתנה במרחבים, כי נוצרו בירושלים, שתי הדוגמאות הכי טובות לזה, זה שני מרחבים חדשים שיש בהם פלסטינים וישראלים בכתף אל כתף. אחד זה ממילה, קניון ממילה, והרכבת הקלה כמובן. כמו שאתם יודעים, בירושלים יש שתי מערכות תחבורה ציבורית נפרדות לחלוטין, עם שתי תחנות מרכזיות נפרדות והכל. הרכבת הקלה פתאום ערבבה את זה, ופתאום ישראלים ופלסטינים נוסעים ביחד באותו כלי תחבורה ציבורי מסיבי מאוד. והקניון, שהוא אף אחד לא יודע איפה הוא נמצא, במערב ירושלים, במזרח ירושלים, ומי בעל הבית שם,
אבל רואים את זה בכל מקום, רואים את זה בבתי, זה התחיל אולי במידה מסוימת בבתי החולים, שנחשבים בגאווה גדולה, אפשר להגיד, לבאמת מרחבים שוויוניים, זאת אומרת, והפלסטינים בירושלים גם מתייחסים אליהם ככאלו, הם מתייחסים לבתי החולים כמקום שהוא גם, הם מרגישים בו שיש להם חלק, וזה מרמת החולים ועד לרמת מנהלי המחלקות, זה נכון בקניון מלחה, זה נכון, בקניון מלחה, החנויות בקניון מלחה התחילו לעשות מבצעים לרגל עיד אל אדחה לפני לדעתי שנתיים או שלוש, עד אז לא היה דבר כזה, הם התחילו לפרסם שלטים בערבית, פרסומות בערבית בעיתון אל קודס, זה נכון במקומות בילוי, בגן סאקר, כן, לימודי עברית, זה באמת, בכל רחוב במזרח ירושלים יש, אני יכול למצוא לכם כמעט אולפן ללימוד עברית. אז אני חושב שהשינוי בירושלים הוא מאוד מאוד מורגש, זאת אומרת, הגבול הזה שדמיינו אותו מ-67 ועד לשנות ה-2000 הלך ונמחק. אני רוצה לשאול את ניר שאלה ברשותך. אותי, תראה, אני מגיע מיפו, משכונת עג'מי, גר לא רחוק מהיד שהיה את הסרטון שלה פה מולי. יפו סובלת מג'נטריפיקציה, אבל אני רוצה לשאול אותך כעיתונאי שמעורה במה שמתרחש במזרח העיר. תראה, אני די חושב או די רואה שהמציאות היא כזו שהפלסטינים, כפי שאמרת בהתחלת הדברים שלך, מעניין אותם את חיי היום יום, שזה הדברים הכי קרובים ולא פתרון של מדינה. דרך אגב, פתרון המדינה האחת התחיל לתפוס יותר ויותר תאוצה, בוא נגיד ככה, בגלל חיסולו, בוא נגיד ככה, של רעיון שתי המדינות, בגלל שני הצדדים אגב, לא, זה לא השאלה. השאלה היא שבהקשר למכירת נכסים, שזה דבר שמעניין אותי לשאול, מכירת נכסים ליהודים בשכונות הערביות בוואדי חלווה, בסילואן וכולי. קודם כל נטען, ואני רוצה, אני יודע שאתה כתב פלילים, אבל בכל זאת אני שואל אותך, כי אני די בטוח שיש לך ידע בנושא, אם ממשלת ישראל בכבודה ובעצמה מעורבת בזיוף מסמכים לשם העברת נכסים לעמותות כמו אלעד ועתרת כהנים, והאם יש גם, פורסם בתקשורת הערבית, גורמים ממדינות ערב, כמו איחוד האמוריות בכלל, בפרט איחוד האמוריות, שמעורבים ב, בוא נגיד ככה, השתלטות על נכסים ערביים במזרח העיר, כן. ובעיר העתיקה בפרט. אני אגיד על זה רק כמה משפטים. הסיפור של ההתנחלויות הפרטיות, שבעיקר עמותת אלעד ועתרת כהנים בתוך השכונות הפלסטיניות, הוא סיפור שמאוד מכאיב לחברה הפלסטינית בירושלים, לא רק משום שזה כיבוש והשיבוש בחיי היום יום שזה גורם למי שגר שם, אלא בגלל הדברים שאתה ציינת של חשדנות של מי מחר וכמה כסף הוא קיבל ומי בגד, זה סיפור פנים פלסטיני מאוד מאוד כואב, וכל פעם זה עולה באיזה מין גלים, ומה המעורבות של בכירים ברשות הפלסטינית, יש הרבה מאוד טענות כאלו, כך שזה גורם, זאת אומרת, זה באמת אחד הנושאים שקוראים את החברה הפלסטינית מבפנים. לגבי המעורבות, הממשלה לא צריכה לזייף מסמכים. היו מקרים של זיופים, היה מקרה מאוד מפורסם של החתמת גופה, זאת אומרת, לקחו מישהי שמתה והחתימו את מהגודל שלה על מסמך ריק, ואחר כך הוסיפו למעלה את כל מה שהיה צריך. היו כל מיני סיפורים, באמת סיפורי נדלן מתנחלי במזרח ירושלים, זה אפשר לכתוב על זה סדרת רומנים, סדרת רומני פשע כאלו. אבל אני רוצה רגע להגיד גם משהו על התמונה הכוללת, אוקיי? כתבתי לפני איזה שנתיים מאמר שנקרא ניצחון הפלסטינים הירושלמים.
והמאמר הזה מדבר בין היתר על, על מאמץ ההתנחלויות. אני חושב שמה שהתנועות האלו, אלעד ועטרת כהנים, לא הבינו, זה שמזרח ירושלים זה לא איזה גבעה בשומרון, שאתה יכול לבוא, להתיישב עליה ולייהד אותה. מזרח ירושלים זה עיר בסדר גודל של תל אביב. זה עיר ענקית, ולא כל כך פשוט לייהד דבר כזה. והיום אנחנו 30 שנה אחרי שהם השקיעו באמת אין סוף כספים וקיבלו את כל התמיכה שהם רק יכלו לקוות לה מהממשלה ומהעירייה וכל מה שאתה רוצה ומשרד המשפטים והכל. ואחרי 30 שנה האלו, אם ניקח את סילואן כדוגמה, אז ב-1990 כשנכנס המתנחל הראשון לסילואן, יש 9,000 פלסטינים שגרים בסילואן ואפס יהודים. היום יש לנו 500 יהודים בסילואן, ווואלה אני מאוד נדיב היום, ו-20,000 פלסטינים. אז סילואן היום יותר פלסטינית או יותר ישראלית, לא יודע. זאת אומרת, וזה נחשב להצלחה הכי גדולה של המתנחלים. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה באמת על, על שברי אחוזים מתוך האוכלוסייה שגרה בשכונות הפלסטינית במזרח ירושלים. לכן קשה להציג את הפרויקט הזה כאיזה ניצחון דמוגרפי או גיאופוליטי כזה גדול של, של התנועה המתנחלת. וזה עוד איזושהי תבנית שאני חושב שאני שובר, כי אני אומר, המתנחלים הם לא כאלה כל יכולים. זאת אומרת, הם משבשים והם גורמים בעיות קשות מאוד בתוך השכונות, אבל בסופו של דבר, זה לא רשוס כזה גדול, זה לא הצלחה כזאת גדולה, זה לא הגדה המערבית פה. אז אני חושב שזה, כשמדברים על הסיפור הזה של ההתנחלויות במזרח ירושלים, צריך לזכור גם את התמונה הגדולה. אני רוצה לדבר על הישראליזציה. אתה מתאר אותה... אני השאלה רק ברשותך, לשני העיתונאים? כן, כן, בסדר. לא, לא, ניר תיאר את זה, אז לכן אני מתחיל. הוא רואה את זה בחיוב, והוא מתאר כל מיני דברים שקורים, ובאמת יש השתלבות בהמון תחומים. עובדי מעבדות, רוקחים, לבורנטים, כל מיני אחים, אחיות ניתוח, חדרי ניתוח, כל מיני דברים. אבל זה בדיוק מה שקרה בכל הארצות בעולם. היהודים השתלבו והשתלבו עד שאמרו די. בארצות הברית כל כך הרבה יהודים בממשל שיש אנטישמיות. אדוני, שאלה ברשותך? האם זה יכול לקרות גם פה, באיזשהו מקום? הגלגל יתהפך. כי הישראליזציה של הפלסטינים הישראלים הרבה יותר דרמטית מהפלסטינים בירושלים, עם כל הכבוד להם. נכון. כי אנחנו גם מזרחים וגם לומדים במערכת החינוך הישראלית. אני לא יודעת, זאת שאלה מאוד מאוד קשה. אנחנו שומעים יותר ויותר אנשים שכן רוצים להשתלב, בלי לדבר על זכויות קולקטיביות ושומרים, עזבו אותנו בפוליטיקה, אנחנו רוצים להשתלב, רוצים גם אנחנו להיות מנהלי מחלקות בבתי חולים ולהיות ראשי עירויות, זה עדיין לא מקבל תאוצה מאוד מאוד גדולה, גם בגלל שהצד הישראלי לא כל כך רוצה בזה, אבל אני כן חושבת שיש איזשהו רצון באמת להשתלבות. אם הערבים יהיו יותר מהיהודים, אני לא יודעת. יכול להיות, בגלל אחוזי הילודה, ומצד שני גם החרדים מביאים הרבה ילדים, אז אני לא יודעת, זה קצת... כן, כן, זה הולך ומתמעט, אבל זה עדיין גבוה. אני אגיד שני דברים על ישראליזציה. אחד, ישראליזציה לא נוגעת לזהות, בגלל זה השם הוא קצת מטעה. זאת אומרת, זה לא שהם נהפכים ישראלים. הפלסטינים בישראל הפכו, ככל שהם נהיו יותר ישראלים, גם נהיו יותר פלסטינים בזהות שלהם, בתפיסת העצמי שלהם לפעמים, ואני חושב שאנחנו יכולים להבין את זה מצוין. זאת אומרת, תיאודור הרצל היה הגרמניזציה במהות, זאת אומרת, הוא הטביל את הילד שלו וקרא לו הנס, וכאילו הוא ניסה להשתלב בחברה הגרמנית ככל שהוא יכול, והוא השתלב לא רע בכלל, והוא היה גם עיתונאי, והוא זה שהרים את הדגל, זאת אומרת, הוא זה שהרים את הדגל הזהות הלאומית היהודית. כך שאנחנו יכולים להבין את זה, למה, איך זה הולך ביחד. זה לעניין הזהות. היה לי עוד דבר להגיד, אבל אני לא זוכר כרגע.
דיברנו פה הרבה פוליטיקה, הרבה על הריסות בתים, גם הייתה כתבה שאני ערכתי. אנחנו הזכנו את הצד החברתי של הפלסטינים שחיים במדינת ישראל. קצת, לא הרבה. יש היום, במגזר הערבי יש היום תופעה איומה ונוראית. תופעת הפשע והרציחות שהמגזר הערבי חי בהם. מאז שנת 2000 עד היום נרצחו מעל 1,300 בני אדם. ועדיין התקשורת הישראלית לא עונה לדרישות ולזעקות של אזרחים הערבים שנמצאים חיים במדינת ישראל לעזרה. למרות שאנחנו כל הזמן קוראים שאנחנו צריכים עזרה, גם מהאזרחים היהודים, והמאבק שלנו לא עומד על הוא לא עומד על זה שהוא מאבק רק פלסטיני או ערבי בלבד. הרי ברור שהמאבק הוא מאבק ערבי-יהודי, יהודי-ערבי ביחד. יש בעיה יותר מדאיגה שהמשטרה לא עושה כלום, ממש כלום. אפס פענוח של רציחות. חוץ מהרצח האחרון שהיה בטירה, שבא בן אדם, רצח את בעל המסעדה, בטח חלק מכם מכיר את מסעדת סמרה בטירה. ובמקרה המשטרה הייתה נוכחה שם במקום ואז רצחו את היורה. אז השאלה שלך לאנשי תקשורת היא? לאנשי תקשורת היא, למה אתם לא עומדים ולא נקראים לזעקות שלנו שאתם באים לתמוך בנו ולכתוב על התופעה הזאת ולאלץ את המשטרה לעשות את העבודה שלה? אני לא חושבת שאני הבן אדם לענות על זה, כיוון שאני לא כל כך עוסקת בזה כרגע, וגם אף פעם לא עסקתי בזה, אבל אני חושבת שזה כן קשור למה שאמרנו קודם על העניין, שהאמצעי התקשורת באמת כותבים על מה שהם חושבים שכן מעניין את הציבור, ושזה אולי, זה נראה לי פחות מעניין, רציחות בחברה הערבית, שגם יש את הטענה הרווחת שאומרת, זה בתרבות שלהם, זה העניינים שלהם, זה לא אחריות שלנו, ובזה סוגרים את העניין. כן, אני מסכים, זאת אומרת, זה באמת, זה לא עונה לתבניות שבהן התקשורת הישראלית רגילה לעבוד. זה קצת השתנה לאחרונה וקצת התחילו לדבר על זה, אבל זה גל חולף, אני חושב שלא צריך להתעלות בו יותר מדי. ואני מוכן לקחת על עצמי חלק מהאשמה, לפחות לגבי מזרח ירושלים. זאת אומרת, במזרח ירושלים יש הרבה מאוד אלימות פנימית, ואני לא מרבה לעסוק בה. תראה, עשיתי כתבה על בעיית הסחר בסמים בירושלים המזרחית עכשיו, במחנה הפליטים שועפאט, בסילואן, במקומות אחרים. בעיה נוראית של הצפת השוק בסמים זולים נורא וגרועים נורא של... כן, הוא לא דיבר על סמים. זה בדיוק העניין שהוא לא דיבר על סמים, כי סמים לא מעניינים את המשטרה בירושלים המזרחית. יש טענה הפוכה שלהפך המשטרה דווקא אוהבת שיש סמים, כי עדיף שיתעסקו, עדיף שיהיו מסטולים מאשר שיכינו בקבוקי תבערה. טענה שהיא נשמעת קונספירטיבית, אבל כשאתה רואה את חוסר האונים של המשטרה בסיפור הזה, אתה אומר צריך, וואלה, אולי יש פה איזה משהו. אבל זו כתבה בודדת בים כתבות אחרות שעשיתי, ואני לא מתעסק עם זה. אני חושב שגם יש בעיה בחברה הפלסטינית שהיא לא ססה לדבר על זה עם עיתונאים ישראלים. החברה הפלסטינית, לפחות בירושלים, אני לא יודע לגבי מקומות אחרים, שהיא לא כל כך אוהבים לדבר על זה עם עיתונים ישראלים. זאת אומרת, כשמגיע עיתונאי ישראלי לסילואן, אנחנו נדבר איתו על הכיבוש ועל המתנחלים, אנחנו לא נדבר איתו על אלימות בתוך המשפחה. תודה רבה, מכל הלב, על השיח המעניין.